איוא. ויאמר אדוני אל משה בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדם, למען שיתי אותותי אלה בקרבו. למען תספר באוזני בנך ובן בנך, בעזרת השם בליל פסח נשב בבית המקדש יחד עם משה רבנו, והוא יספר לנו מה עשה פרעה, מה הוא עשה לפרעה, ואיך באו העקרבים ובאו הנחשים. בערוב, היה ערוב, היה גם זה היה. אז בקיצור הדברים, אמרו רבותינו שאמר לו בוא אל פרעה, בוא אליו בדברים, כלומר סוף סוף הוא מלך, דבר אליו בדרך של כבוד, ובבקשה תדע שהוא לא ייתן להלוך ולא ביד חזקה, למען שיתי אותותי אלה בקרבו. יש זוהר, הזוהר אומר על פסוק שם יודע את אירועה, עדה עוד יכתיב בוא אל פרעה. כל המפרשים תמהים מה הקשר בין יודע את אירועה לבוא אל פרעה. אלא מה הוא עשה פה? היה, כמה מכות היה שבוע שעבר? שבע. נשארו עוד שלוש. והם מה? השלוש? הרבה חושך מכת בכורות. הרבה זה מכה נוראה. זה במשנה במסכת תענית מובא, שאם יש מכת הרבה, צריכים להתענות מטרעים, מטענים ומטרעים. יש שם רשימה, כמו אם באו אויבים חס ושלום, זורקים טילים, או יש מגפה לא יבוא ולא יהיה, או בא הרבה כהרבה סכנה. למה? מראה אומרת שהרבה בא, הוא אוכל הכל, הוא משמיד, לא משאיר כלום, אז יש רעב, וכשיש רעב נהיה ברמינן מחלות, זה גורם מחלות, אז זה סכנת נפשות ממש. אז הרבה הזה, בפרט הרבה הזה שבא במצרים, היה אוכל להם את העיניים, הוא היה אוהב העיניים, אז זה אבו לעיון. כן, אז זה אם כן מה יעשו עכשיו? אשרי העם יודעי תרוע. מה זה תרוע? אז יש במשנה כתוב ומטרעים. מטרעים יש שני פירושים, יש פירוש מטרעים צועקים, ויש פירוש תוקעים בשופרות אפילו בשבת, כי זה סכנה, כל דבר שיש בו סכנה מטרעים עליו ואפילו בשבת. יש אומרים יאמר עננו, זה מטרעים, יטענו ויגידו עננו. אבל פשט תרועה, תרועה בגלל שיש רעב. זה אומר בוא אל פרעה דאו דכתיב אשרי העם יודעי תרועה. ולמה? כיוון שמתי היה מכת הרבה ואיזה חודש? בוא נלך ברוורס, כל מכה היה חודש, הגמרא אומר לעבוד דרבי נתן, כך מובן. מכת בכורות באיזה חודש? ניסן. לפני מכת בכורות מה היה? חושך. לפני מכת בכורות היה חושך. אז לפני, והחושך מתי היה יוצא? באדר, פורים. אחר כך, לפני זה היה הרבה, הרבה חושך מכת בכורות. נכון? דצח עדש באחב. באחב ברד הרבה חושך מכת בכורות. אז הרבה מתי היה? בשבט. מה עושה הרבה בשבט? הרבה יש בשבט? הרבה בא בקיץ, הוא בא באביב, לא בא בחורף. חורף, שלג, דני רופ אמר ירד שלגים ולא יצאו מהבתים, ואנשים אגרו מזון, התקלקל להם עכשיו. מה עושים? אז זה הרבה, אלא זה נס. הרבה הכל היה נגד הטבע. הטבע של הרבה לבוא תמיד בקיץ, לבוא ולאכול שאז יש פירות, ירקות,
ויש כל מיני צמחים, אבל כעת בקושי התחיל לצמוח שבט. בחודש שבט היה להם הרבה. אז לכן אמר מטריים, אמר בוא אל פרעה, תגיד לו שנשאר לו עוד כמניין בו. בית א' שלוש, שזה הרבה חושך מכת בכורות. אז שבט אדר ניסן, כל חודש היה לו מכה, שיהיה מעניין, שיזכור מתי היה מלחמת אוקטובר, מתי מלחמת ספטמבר, וכן על זה הדרך, ימח שמם הגויים כולם. זה אומר, היה מנהג, היה בעיר איזמיר. שמעת על העיר איזמיר? בטורקיה, טוריקיה. מה, שמה מגועים. אז באיזמיר, שם מי היה אז? בהתחלה היה רבי אליהו הכהן באיזמיר, בעל שבט מוסר, לפני 400 שנה. והיה שם הרב כנסת הגדולה, רבי חיים בן בנישתי, חביב. חיים בן יעקב בן בנישתי. ואחר כך באו משפחת פלאצ'י. היה אביו של רבי חיים, רבי יעקב פלאצ'י, היה רב של העיר, גאון גדול היה. אחר כך בנו הוא רבי חיים פלאצ'י, התפרסם בעולם. ורבי חיים פלאצ'י היה לו בנים, שלושה בנים תלמידי חכמים, רבי אברהם, רבי יצחק ורבי יוסף. רבי אברהם כותב בספרו שהיו נוהגים באיזמיר לבוא לבקר את הרב שבת בשלח. מתי? בליל שבת, אחרי הסעודה, כל החכמים היו באים אצל הרב. וכל אחד בא, רוצה שיפשוט לו את הספקות. כל מיני שאלות שהיו נשאלים במשך השבוע, או מה שלמדו בסוגיה, היו באים לשאול אותו. מתי? שבת בשלח. ככה היה מנה גם. והנה, אומר שבת, שנה אחת, היה בשבת בו, כמו השבת. והגיע אחד החכמים הגדולים, לא איך קרא לו, ביצחק חזן, לא יודע איך היה שמו. קיצור, הגיע, בא לבקר אותו, וישב אצל הרם, ודיבר איתו וזה. בסוף השיחה, הרב שאל אותו, אמר לו, הרי השבוע הבא באים כולם, למה אתה באת היום? אמר לו, לא. מצווה בו יותר מבשלוחו. שבת זה שבת בו. שבת הבאה זה שליח. ועל מה נאמר? על קידושין. שאם אדם מקדש אישה, יכול לשלוח שליח לקדש אישה. אבל הגמרא אומרת שיקיים את המצווה בעצמו, ולא על ידי שליח. מצווה בו יותר מבשלוחו. אז הוא עשה את זה ככה. הקם זה ועשה בדרך בדיחותה. כי רצה להיות לבד, שידבר עם הרב ככה יותר בהרחבה, שלרב יש זמן, ישב איתו ואמר. אך אמר, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו. מה זה אני הכבדתי? כי הכבדתי את ליבו, מספיק, אני אבין. למה צריך להגיד? כי אני הכבדתי את ליבו. אז ודאי, מי מכביד? הקדוש ברוך הוא. ברוך אתה, אדוני. אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אלא אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני, בגלל שפרעו ממח שמו אמר אני. איפה אמר אני? פרשה שעברה, אדוני הצדיק ואני ועמי הרשעים. הוא אמר, השם הצדיק ואני. ועמי הרשעים, ואנו אני בסדר, אני רוצה לתת לכם ללכת. אבל מה אני אעשה? יש לי ראש הממשלה החלופי, יש לי כל מיני זה, אלה מתנגדים. אז אני בסדר, אני לא זה. אמר לו, כי אני, בגלל שהוא אמר אני ועמי, אני ועמי הרשעים, הכבדתי את ליבו בגלל זה, עכשיו הכבדתי את ליבו, למה? למען שיתי אותותיי אלה בקרבו. אני רוצה להשים בו את כל המכות, להכות אותו. אז אם הוא יסכים, איך אביא לו מכות? ככה, על ידי זה אני אנקום בו. למה אמר אני ועשה את עצמו צדיק? אומר, מדרש פליאה אומר, למען שיתי אותותיי אלה בקרבו,
הדר עוד הכתיב, צור ילדך תשי. איפה זה כתוב? בישעיה או בירמיה? איפה? מי אמר את זה האזינו? מי אמר את האזינו? משה רבנו, תגיד. משה רבנו, בסוף הספר תורה, פרשת האזינו, צור ילדך תשי. מה זה תשי? תשכח, שוכח. מה תשכח? אין מחוללך. אז אומר, למען שיתי, אומר המדרש פליאה, הדר עוד הכתיב, צור ילדך תשי. מה הפירוש? מה הקשר? זה אותם אותיות והפך אותם. אלא בא לומר, תדע, מה שהגמרא אומרת, אמר ריש לקיש, גדול הוא יצר הרע, שיש לו שבע שמות. משה רבנו קרא, הקדוש ברוך הוא קרא אותו רע, שנאמר כי יצר לב האדם, טוב שאתם יודעים, בקיאים, טוב מאוד. אחר כך יחזקאל הנביא, מה קרה לו? נו, מה קרה ליצר? אבן, איך אמר? ואסיר אותי את לב האבן מבשרכם, ונתתי לכם לב בשר. אז היצר רע נקרא אבן, זה שם מספר 2. שם מספר 3, ישעיה. ישעיה אמר, הרימו מכשול מדרך עמי. אז הוא נקרא מכשול, הנה יש לו 3 שמות כבר, צבוע ורמי. אחר כך הנביא, עוד נביא קרא לו צפוני, ואת הצפוני ארחיק מעליכם. צפוני זה הוא בסתר, עושה הכל ואומר, זה לא אני, זה הוא, ככה, אומר לו זה יצר הטוב, זה מצווה, זה ככה, אומר לו על עבירה שהיא מצווה. אז זה נקרא צפוני. אחרי זה עוד איזה שם יש לו? ערל. ערל, זה הגמרא שמה אומרת. ערל, אז הוא נקרא ערל. אחר כך יש לו עוד שם, תמה. תמה. אז הנה איזה השם שלו. כמה נהיה כבר? שש. אמרנו רע. אבן, מכשול. צפוני, ערל, 5, עוד 2, אחר כך לא תמה, זה 6, אחר כך קרא לו שונא, אז דוד המלך קרא לו שונא, הלא משנאך השם אשנא, תקומך את קוטט, אז שונא, זה 7 שמות, יש לו ליצר הרע. אז אומר עכשיו, צור ילדך תשי, מה הקשר עם תשי? אומר הרב חידה, ראשי תיבות של השמות האלה, תספור אותם. עוד פעם, רע, אבן, מכשול, צפוני, כמה נהיה ביחד? 200, 331. 331. ערל, עין, נהיה 401. תמה, תת, 410. שונא, שין, כמה נהיה? 710. גימטר, יא תשי. אז זה אומר מדרש פליאה. צור ילדך תשי, בא לרמוז לשמות שיש לו יצר הרע. שבע שמות. ראשי תיבות שלהם יוצא גימטר, יא תשי. והוא אבי אבות הטומאה. הוא גורם את כל הצרות ואת כל הצרות בעולם. וגם את הקורונה הוא השם, מחפשים מי השם הקורונה, שידעו זה יצר הרע. זה אחד. עכשיו, מוטציה זה רק המנוע של הקורונה. זה לא הקורונה. אז אומר עכשיו, יא מעשה, מכיר את הסיפור? איפה הוא חושם, לא בא היום? היה מעשה, רבי יוסף חיים מביא. שהיה יהודי אחד, הלך לישון בלילה מסכן, עייף. פתאום שומע קול אחד צועק לו, צור ילדך תשי. 3, 4, 5 פעמים, איזה צעקות.
עד שיתעורר. לא יודע מה זה. ושם עוד פעם, צור ילד אחד תשעי. נתה לי ידיים והלך לבית, קרה כעד תיקון חצות, הלך לבית הכנסת. הלך לבית הכנסת, הלך אצל הגאון הבן איש חי. אמר לו, מה זה? אמר לו, בוא הנה, איפה התפילין שלך? תביא את תפילין של יד, פתח אותם, היו פסולות. אמר לו, צור ילד אחד תשעי, תשעי ראשי תיבות, תפילין של יד. של ראש תשר, זה תשעי. ובאמת יצא, זה היה איש צדיק, אהבו אותו בשמיים, רצו להזהיר אותו, אמרו לו, צור ילדך, תשעי. היה עוד מעשה הוא מביא, שהיה אחד בעירו, שיום אחד היה הכל מוכן, כאילו הכל בסדר, תקין, בא, נרדם, מנמנם, וצועק לו אחד, ביטלת, ביטלת, ביטלת. לא הבין מה זה ביטלת. והיה הלב שלו נוקפו. אז ישב בשקר, ישב ללמוד עד הבוקר. בבוקר הלך אצל הרב, שאל אותו מה זה? אמר לו, אשתו פרסה נידה, וביטלת ראשי תיבות, בנידה תומעתה לא תקרב. זה גם כן אותו זה. הרב חידה מביא מעשה בספרו שם הגדולים. הוא אומר כמה טוב שאדם, בפרט בימי השובבים, לפני השינה, ילמד חצי עמוד זוהר, קבוע. היו הרבה ככה היו עושים כל יום. הולך לישון מתוך דברי תורה, לוקח זוהר, זוהר מרדים. למה? אז הוא לא מבין את הזוהר, יש הרבה דברים סתומים, חתומים, רמזים, סודות, כל לומד. והנה יום אחד, הפסיק ללמוד זוהר. הפסיק מאיזה סיבה עדיין, נהיה עייף. נהיה עייף, אמר מה אני עושה בזוהר? לך נתן אותו לבית הכנסת, שם אותו. והנה בא אליו מישהו, בא אליו בחלום, ואמר לו בהמה. בהמה, בהמה, בהמה. וואו, וואו. לא הבין מה זה הבהמה הזאת. עוד פעם בא אליו בלילה השנייה, אמר לו מי? אמר לו אתה. מה, בהמה? כמו שאומר תפוח אדמה, אומר לו בהמה. מה העניין? הלך לרב. אמר לו, תגיד לי, איזה ספר היה לך בבית והוצאת אותו? אמר לו, יש ספר זוהר. אמר לו, זה ספר הזוהר. מה הקשר עם הבהמה? אמר לו, ראשי תיבות, ביערתי הקודש מן הבית. ביערתי הקודש מן הבית, לכן קרא לו בהמה. מביא את זה בשם הגדולים, הרב חידה עליו השלום. זאת אומרת, לכן יזהר האדם, מתחיל באיזה דבר טוב או באיזה לימוד מסוים, לא יפסיק באמצע, אלא ימשיך. ימשיך וימשיך במנהג, ולא יבטל מנהגו שהיה נוהג כל השנים, כל הזמן. אגב, יש לנו בפסיקתא רבתי, זה פסקי הלכות של, יש זוטרתי ויש רבתי. פסקי הלכות שיש בתלמוד ירושלמי. בירושלמי, כדי שיהיה להם, נזכרו את הסוגיות, היו עשו להם ספר פסיקתא רבתי. אחר כך נכתב. בא גם רב כהנא, אחר כך עלה מבבל לארץ ישראל, ישב אצל רבי יוחנן, ושם הוא כתב פסיקתא דרב כהנא. יש לנו שלוש פסיקתא. אחד פסיקתא רבתי, אחד פסיקתא זוטרתי, אחד פסיקתא דרב כהנא. ויש בהם דברים מעניינים מאוד, הלכות ועניינים. שם בפרשה שלנו, פסיק לרבתי, אומר כל העשר מכות היו כנגד עשרת הדיברות וצריך לפענח אותם. נראה כעת מי יקבל את הפרס היום של עשרת הדיברות, כי עוד מעט עשרת הדיברות ועוד שבועיים. אז אומר הראשון, מכת דם באה כנגד אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. מה הקשר בין דם לאנוכי? היה אלוהי מצרים. לא שומע. היה אלוהי מצרים. מה דם? היה אלוהי מצרים. אבל מה הקשר לאנוכי השם אלוהיך? אני אור, אני יודע אור, כולם יודעים. כל הילדים יודעים. קם עם מפצ'מה בלילה, פרעה קם עם פיצ'ה. הם לא שרים את זה, הם יודעים את זה. נו, מה הקשר לדם? בכורות.
לא בכורות דם. אז אלא התירוץ הוא שמי שלא כופר באנוכי השם אלוהיך, המדרש אומר דמו מותר, אז הדם שלו מותר. לכן הפרעה הרשע, מה אמר? מי השם אשר ישמע בקולו? הוא לא מכיר בקדוש ברוך הוא. כמו שיש כאן רשעים, לא כאן, פה, אבל בארץ, בעוונות הרבים, רשעים שכופרים בשם יתברך. אז אלה, דמם מותר, הוא אומר, זה דמו מותר. לכן מכת דם הייתה כנגד אנוכי. הרי המכת צפרדיה, כנגד לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. מה הקשר בין צפרדיה ללא יהיה? השתחררו לפסלים, לא? מי? מה אתה סתם, תגיד לי, תחשוב רגע לפני שאתה מדבר. צפרדיה, מה עשו הצפרדאים? מה עשו הצפרדאים? נפש. איפה הם נכנסו? לתנורים, בראבו עלק. התנור של אבו נפתא, אבו נפחה, אבו בטיח, אבו... כן, אבו ג'יבדי. אז התנורים, איפה הלכו? ובך ועמך, היו על מיטתך, והוא ונכנסו לתוך התנורים. למה? לקחו קל וחומר בעצמם, ואמרו שנמסור נפשנו על קידוש השם, והלכו ונכנסו לתוך התנורים. אז אלה הצפרדאים, זה כנגד לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניים. מסרו עצמם שאדם, אם אומרים לו לעבוד עבודה זרה, מוכן להישרף באש ולא לעבוד עבודה זרה. וזה הצפרדאים באו להראות להם את הדבר הזה. אחריו מה בא? קינים. מה כתוב בתורה אחרי לא יהיה? נו, מה הקשר? לא תישא, זה שבועת שם. מה הקשר? לא תישא עם קינים. שביע אותם הקדוש ברוך הוא את הקינים שיהיו בכל המקומות, בכל גבול מצרים. אז לא היה, היה סודן, היה להם כל הזמן מלחמה עם המצרים, עד היום. זה, יש איזה שטחים שהסודנים אומרים זה שלנו, והמצרים אומרים שלנו. איך ידעו את הגבול? איפה היה קינים? זה היה מצרים. לא היה קינים? זה לא מסור, עד הסודן. אז הקינים קיימו את השבועה שהשביע אותם הקדוש ברוך הוא. אז זה בא כנגד, לא תישא את שם השם אלוהיך לשווא. אחרי קינים הבא, ערוב. כנגד זה מה יש לנו בעשרת הדיברות? זכור את יום השבת לקדשו. שבת קודש. אז מה העניין? מה העניין של שבת עם הערוב? הערוב היה מעורב, כל סוגי בעלי החיים היו שם. אבל הם לא עשו הבדלה בין אחד לשני. אנחנו בשבת מבדילים. השבת היא מוכיחה מי יהודי ומי לא יהודי. עוד היא ביני וביניכם, לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל, עוד היא לעולם. תראה כמה חמורה שבת. ואנשים מזלזלים, מזמינים אנשים לשבת, נוסעים בשבת, משלים בשבת. אוי ואבוי, איזה מצב הגענו היום. נורא והיום. השבת היא קודש. והיא מבדילה בינינו לבין אומות העולם. עד כדי כך, תדע שהערבים בכל המדינות, עד לפני דור, כך כותב הגאון בן שחי, היו קוראים ליהודי, איך קוראים ליהודי? אבן אל-סבת, בן השבת. יודעים, שבת זה של עם ישראל, אין עבודה בשבת. והערוב התערבבו, אבל... אז זה בא בשביל שאלה שחיללו שבת, להראות לפרעה, הוא היה מבזה את השבת ושונא את השבת. איפה ראינו שהוא שנא? תראה בכל המכות, הוא לא אמר רק את המוות הזה. בערוב הוא אומר מוות הזה. לא בערוב, סליחה. בהרבה.
למה אמר בהרבה את המוות הזה? נו? איפה ראינו שהרבה יפה מאוד, מי אמר את זה? מי אמר את זה? רבי יעקב בעל התורים עשה גזרה שווה. וינח ביום השביעי, וכאן כתוב וינח בכל גבול מצרים, מלמד שהרוב עבד רק 6 ימים, 6:24. בסדר, היה הרבה גם בערוב, אין דבר. טעות לעולם חוזרת, כמו בבנק תלח כתוב לך. אז טעות לעולם חוזרת, היה גם הרבה, היה בשבת, לא היה הרבה. הוא שומר שבת, הרבה שומר שבת. ופרעה שונא את השבת, אמר לו, ויסר מעליי, רק את המוות הזה לא יכול לסבול שמירת שבת. אז זה היה הרבה, כן? אז הרוב בא להראות להבדיל בין עם ישראל לאומות העולם. לכן הוא היה מעורב. הרי הרוב מה בא? דבר במהרה על טורקיה יהיה רצון. אז דבר היה להם כנגד מה? מה בא אחרי שמור את יום השבת? כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך, שלא תמות. אז אם היה צריך למות על ידי כיבוד אב ואם, מאריך ימים. אז כעת מאריך ימים, שם אומר זה כנגד זה, בא עליהם דבר. אחרי דבר מה בא? שכין. שכין כנגד מה? לא תרצח. מה הקשר? שכין. מה היו עושים עם השכין? איפה היה השכין? באדם, בבהמה. היו מגרדים את האור, ומה היה יוצא מהם? דם. אז זה לא תרצח, זה כמו רציחה. רצו למות כבר מרוב, כבר נמאס להם לחיות. היה פורח, גם היו רואים איך הוא צומח, איך הוא מתפשט באור שלהם, בר מינן. מה שהיו שמים, עושים, לא שווה כלום. זה היה שכין. אז זה כנגד לא תרצח. אחרי שכין מה בא? ברד. ברד כנגד לא תנאף. מה לא תנאף? אמר שלמה המלך, היחטא איש גחלים בחיקו, בגדיו לא תשרפנה, הילך איש על הגחלים, ורגליו לא תכוונה, כן הבא אל אשת רעהו, לא ינקה כל הנוגע בה. אז כיוון שהם עברו על לא תנאף, הביא עליהם את הברד. הברד היה ברד בחוץ קר, בפנים האש מתלקחת בתוך הברד. הרי ברד מה בא? איפה חוש? עדיין לא היה חברת חשמל. אחרי ברד מה היה? הרבה. אחרי לא תנאף, מה בא? לא תגנוב. אז מה הקשר? מה הקשר בין הרבה ל... מה, מה, מה? לאט לאט. אוכל את התבואה, אבל למה תגנוב? לפניך, הוא לא גונב. הוא אוכל לך בגלוי. גנב זה בסתר. מה הוא עשה בסתר? נתתי לך חצי תשובה. נו, מה זה? המדרש אומר, איך בא הרבה? מאיפה? מהאדמה יצא. הוא יצא פתאום, הוציא את הבלטות, יצא והתחיל לאכול. מהצלחת של פרעה. אכל לו תעוף, אכל לו... וכולם, זה היו מלא, התקוטטו על זה. את המרק, את מה שהיה לו, אכלו לו. הכל. אפילו עשה נרגילה של העשן, הוא לא עשה נרגילה, אכלו לו את הנרגילה גם כן. אז הרבה בא כמו גנב, הוא יצא מהאדמה, כך אומר המדרש, הוא לא בא מהאוויר.
אז זה מהאדמה, הרי הרבה מה בא? חושך, עכשיו בא החושך. איפה, איזה מכה? מה כתוב שם? לא תענה ברעך את שקר. הוא משקר, כמו עושה חושך. היה אור, הוא עושה חושך. אז כנגד זה הביא עליהם מכת הרבה, מכת חושך, שעמה יעמיהום. כן, אז לא, למה? בא להעיד, אומר, אני לא ראיתי, לא יודע, לא שמעתי, לא זוכר. אז חושך, הביא עליהם מכת חושך. אחר כך בכורות כנגד לא תחמוד. למה? תחמוד, כל דבר שהוא רואה אצל חברו, קנה אוטו חדש, לקח אישה, בנה בית, וכן על זה הדרך, אז הוא חומד אותו, אז בא לו מכת בכורות, שזה כנגד לא תחמוד. אז אלה עשרה, כך אומר המדרש, פסיקתא רבתי, זכותם תגן עלינו ועל כל ישראל, זכותם של הצדיקים שכתבו את זה. הכך אמר, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך, את אשר התעלתי במצרים, וידעתם כי אני אדוני. יש קושיה בפסוק, מה הקושיה? נו, תגיד את הקושיה. הוא אומר לו, קודם תספר, ואחר כך, וידעתם כי אני השם. איך זה? צריך קודם לדעת את השם, ואחר כך לספר. אם אני לא אלמד כעת את המדרשים על העשר מכות, איך אני אספר את זה לילדים? אז צריך קודם וידעתם ואחר כך. אלא אמר, ולמען תספר, כשאתה תספר כמו בליל פסח או בשאר הלילות, תספר מה עשיתי במצרים, על ידי זה גם אתה תלמד וגם אתה תבין וגם אתה תדע מה שלא ידעתי קודם. כך כותב רבי אברהם בן עזרא, כותב על זה שתספרו, אז תדעו ותבינו ותאמינו. זה המעשה של האמין. יש מעשה עם רבנו ארי, אספר לכם סיפור. הרבה זמן לא סיפרתי לכם. היה מעשה עם רבנו ארי שפעם אחת בא אליו איש אחד והתחיל לבכות. אמר, אשתו כבר כמה חודשים, בר מינן, כל לילה שומע קולות יוצא מהגרון שלה של איזה גבר, מדבר, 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 וזה לא היא. היא, הוא רואה אותה כמו ישנה, בר מינן, נכנס ברוח. נכנס ברוח ומדבר. ומאיים וצועק, מקלל, משתולל, צורח, מרביצים לו, אני יודע מה. מה עושים? שהרבנו הרי חקר אותו, הבין שזאת נכנס ברוח. אז הוא לא רצה רבנו הרי להתעסק, שלח את רבי חיים ויטל. היה כבר סמוך לערב, אמר לו, אבל תחזור מהר לפני מנחה, כי בלילה אסור להתעסק עם רוחות. טוב, הלך רבי חיים ויטל אצלו, נכנס לתוך הבית, האישה ראתה אותו, הפכה פניה, אבל זה לא היא, זה הרוח עושה. אמר לו, למה הפכת פניך? אמר לו, כי הוא עשה הרבה עוונות, ואתה אדם קדוש, אני לא יכול לראות אותך. אסור להסתכל בפניך, מרוב הקדושה שלך. אמר לו, תהפוך פניך, אני גוזר עליך, אז תסתכל עליי. גזר. אמר לו, מאיפה אתה? מאיפה באת? מאיזה עיר אתה? אמר לו, הוא מקושטה. אתה יודע, איפה זה קושטה? זה איסטנבול, בטורקיה. טורקיה, אתה בטורקיה. זה היה פעם עיר הבירה, היום זה אנקרה, עיר הבירה. שם הוא מקושטה קונסטנטין. אמר לו, ולמה הוא נמצא, מה הוא עושה פה? אמר לו, מה? איזה, עשית עוונות? אמר, או, מלא. מה? אז אמר לו, גנב, רצח, נאף, ואפילו עבד עבודה זרה. חילל שבת, ביזה את אבי ואת אמו, היכה אותם. עשה כל העבירות שבעולם. אמר לו, טוב, ותגיד לי,
ואיך הוא מת? אמרת וידוי לפני שמת? אמר לא. למה לא אמרת וידוי? אתה ידעת שאתה עושה עוונות? אמר ידעתי. למה לא אמרת וידוי? אמר לו שהוא היה בספינה סוחר, והספינה הגיעה קרוב לשפת הים ובדיוק התחילה לטבוע. אז הוא בהתחלה היה בהול על הממון שלו לאסוף את החפצים והכסף, המרגליות. נו, ולמה לא אמרת וידוי? אומר, באתי להגיד, עד שבאתי להגיד, הספינה טבעה, הפה שלו התמלא מים, ולא יכל אפילו להגיד, חטאתי, עוויתי, פשעתי. נו, ומה עשו לו עכשיו? אמר, מת בחניקה, לקחו את הנשמה שלו, היית בדין שמעלה, אומר, עוד לא, ישר כף הקלה. באו מלאכים, קולעים אותו מצד אחד של העולם לצד השני, צועקים איתו כדור, איך קורא לזה? פינג פונג? לא יודע, שמות של שדים. היכו בו מהצד הזה לצד הזה, אחר מהצד ההוא לכאן. וכן על זה הדרך. אז עד שיום אחד ברח ובא לפה אצל האישה הזאת. למה נכנסת בגוף של האישה? מה היא עשתה? מה היא אשמה? למה נכנסת? אז הוא אמר לו, זאת האישה, היא, בליל פסח, היו יושבים מספרים סיפורי יציאת מצרים, מתרגמים כמו כל המדינות לשפת המדינה, שאנשים וגם הילדים יבינו, שכולם יבינו, עמי הארץ, שכולם קוראים את ההגדה בלשון שלעז של המדינה. אז הוא היה אומר את זה, היא אומרת, והיא לא מאמינה. אומרת, לא מאמינה שככה היה. מה ככה היה? הרבה בא מהאדמה, איך יכול להיות, איך זה, כל דבר. כל דבר שאומרים לה, נגלגת ו... נו, ואיך נכנסת? הרי יש שם מזוזה. אמר, לא, לא יכול להיכנס. הוא עמד בפתח ויש שם מזוזה. מהחלון אסור לו להיכנס, וצריך להיכנס רק מפתח. אז מה, איך נכנסת? אמר לו יום אחד, שברו איזה קיר, רצו להרחיב את הדירה, שברו קיר, עשו פתח, ועדיין לא היה מזוזה, והוא נכנס דרך הפתח הזה. כך סיפר. נכנס באישה הזאת. אמר, ואיך נכנסת, מה היא עשתה ונכנסת? אמר לו יום אחד, היא הייתה לוקחת אבנים, זה אבני גופרית, איך קוראים לזה? קפריטה. נכון? קפריטה, קפריטה זה גופרית בערבית. והיא הייתה מקישה אותם, היה חורף, מקישה אותם, הם היו רטובים, ולא יצא אש. אז היא קיללה כללה את האבן, זרקה את האבן, ואמרה שילך לשטן. איך שקיללה, נהיה לו רשות להיכנס בתוכה. ואז נכנס בה והתחיל להתעלל בה. אז הנה, גם היא עשתה אבון, שהייתה מדגלגת, גם אי אפשר היה להיכנס עד שעשתה איזה מעשה רע, ואז הוא נכנס בתוכה. אמר לו, טוב, עכשיו מה הוא רוצה? הוא רוצה לתקן אותו מפה לשם. ראה שהגיע הערב, עזב אותו. בלילה רבנו הרי ליווה אותו לבית, סיפור ארוך קצת, למחרת הלך הוציא אותו בסוף. הוציא אותו ושלח אותו לגיהנם, עשה לו תיקון, שלח אותו שידונו אותו בגיהנם כדי שיגיע אל מקום. וגיהנם זה לטובה, למה? רוחצים אותו שם, מכל העוונות שיש לו, רוחצים אותו ומנקים אותו, מתארים את הנשמה, ואז היא נכנסת צחה וברה, זכה ונקייה למקומה בגן העדן. אז עד כאן המעשה. מכאן רואים כמה חמור שאדם, חס ושלום, לא מאמין או חלילה וחס מה יכול לגרום לו. אומר לו אחרי זה, ומלאו בתיך, ובתי כל עבדיך, ובתי כל מצרים. מה זה מלאו בתיך? אלא בנוהג שבעולם הרבה מאיפה מגיע? מגיע מהים? מגיע מאוסטרליה, מגיע מקפריסין,
מגיעה, לא יודע מאיפה, שלבוא אצלנו, אבל רק לא אצלנו, שילך ללובנן, סוריה, יש הרבה מה לאכול שם. ילך לאיראן גם כן, כן, עיראק, עיראק היום היה שם, ברוך השם, וואו וואו, כטבח להשם בבוצרה. היה שם פיסוס, מתו למעלה מ-100 עיראקים. כן, גזעים, לא סתם. עלה בגדד, עלה בגדד. קיצור הדברים, אז, כן, אתה שומע או אתה כעת מפרשן את הדברים? כן. אז בקיצור, מה, אתה תכננת את זה? מה רוצה? מחילה ישר חידוש לשולחן שבת? מה לעשות? חידוש לשולחן שבת. קידוש בשולחן שבת. חידוש. בטח צריך להגיד חידושים בשולחן שבת, בסעודה. ודאי. אז הוא אומר, מה זה מלאו בתיך? ובתי כל עבדיך ובתי כל מצרים. אלא, הרבה תמיד שבא, הוא בא מבחוץ, ואחרי זה נכנס לשדות, גומר בשדות, נכנס לבתים. מה שנשאר נכנס לבתים, ובבתים מחסל שם מה שיש. אבל כאן יצא הפוך. זה התחיל מהבית של פרעה, מתחת האדמה. פרעה יושב על כיסו, ופתאום הוא רואה הבלטות מזהב, כמו אצל טראמפ. בלטות זהב יוצאות החוצה, ומתוך הבלטות יוצא הרבה. והרבה הזה הולך וגדל ומשריץ עוד, ובאים אחריו כל החבר'ה, כל הגדוד, אוגדה שלמה, יוצאים, ומתחילים להתפשט בארמון, ומהארמון אחר כך יוצאים לבתים של השרים, ויש סדר, שם הרשימה, 36 שרים יש. הולך לכל בית של כל אחד ואחד, ומשם הולך לסגנים ולעוזרים ולעוזר הפרלמנטרי וליועץ הפיננסי ולכולם, ומשם מתפשט ובתי כל מצרים. הפוך, הוא צריך היה לבוא מבחוץ לבפנים, הוא בא מהבתוכו מהבפנוכו לבחוצו. הבנת מה היה? זה היה בהרבה, הכל היה אפלה ופלא, הכל הפוך. אז אומר, מלאו בתיך, בתי כל עבדיך, בתי כל מצרים, קודם ביתו, אחר כך בתי עבדיו, אחר כך בתי כל מצרים. ועוד דבר, אמר, היה פלא בהרבה, שהרבה בדרך כלל מגיע בקיץ, והפעם הוא הגיע בחורף, בשבט, מתי שדן אירופ הלך בדיוק על שפת הים והוא שכח את זה, ואז הגיע הרבה. ועוד, מה היה שם עוד? אז רבי אליהו איתמרי, הכהן עליו השלום, בעל שבט מוסר, כותב, שלוש ניסים היה בהרבה. נס אחד, שהוא בא מתוך הבית לבחוץ. נס שני, שיצא מהקרקע, מהאדמה, עשה חור באדמה ויצא. נס שלישי, שבא בחורף, אותה ימי הקור, לא בימי הוא תמיד בא בקיץ, הוא בא בקור. אז זה שלוש ניסים היה. אחר כך, ותה כל עבדיך, ותה כל מצרים, ואיפן ויצא מעין פרעה. מה זה ואיפן ויצא? למה ואיפן ויצא? אלא כיוון שהקדוש ברוך הוא הודיע פעם למשה שאני הכבדתי את ליבו, ואל תחכה שהוא יגיד אני שולח או אני לא שולח. אז הוא עזב אותם. אומר ויצא, המדרש אומר, ראה משה את פרעה והשרים מתלחשים ביניהם. אז אמר, לא כבוד שאני אשאר פה, יצא. יצא החוצה. מה היה? היה מעשה, פעם היה בווינה, היה רבי דוד מדינוב, עליו השלום. היה גאון גדול. העלינו עליו איזה עלילה, הביא אותו למשפט. ישב אצל השופטים, והיה מסר עדות.
מסר עדות מדברים שמה ברוסית. והנה היו השופטים מתייעצים ביניהם, דיברו ביניהם צרפתית, אבל הוא היה מבין גם צרפתית. אז אמר לא כבוד, כתוב במשנה באבות, אם אתה רואה שניים מדברים אסור לי להאזין מה הם אומרים, להאשים. אז הפך את הפנים שלו, מיד השופט צעק עליו, מה לא, מה זה? אתה פה בית משפט, אתה מפנה גב לשופט? אמר לו, לא, סלח לי, כתוב אצל מסכת אבות שאם יש שניים מדברים ביניהם ואתה מבין מה שהם אומרים, אל תקשיב להם, זה לא יפה. אז אני מבין צרפתית, ענה לו בצרפתית, אני הבנתי מה אתם מדברים, לכן הפכתי את פניי. אמר, ככה אתם היהודים, מיד תצא לחופשי. כתב לו מיד במקום פסק דין שהוא פטור, פטיר ועתיר, שלח אותו לחופשי. לכן גם כאן משה רבנו ראה את פרעה מתלחש עם שאר השרים, אמר לו כבוד שאני אשאר, אפילו שהם רשעים, אבל זה לא יפה. ויפן ויצא מהאם פרעה, יצא מיד. אחר כך מה היה? הם אומרים לו, עד מתי יהיה זה לנו למוקש? שלח את האנשים, הטרם תדע כי אבדה מצרים, מי זה עד מתי יהיה זה לנו למוקש? לא היה כעת שום מכה, אמר מתי יהיה זה, אלא הם אומרים מתי יהיה זה, הם אמרו לו הכל זה משה רבנו, הוא עושה לנו את כל הצרות. הם לא מאמינים בקדוש ברוך הוא, אז הם חושבים שמשה חס ושלום מחשף או עושה איזה דבר חוץ מכבודו ועושה נגד הטבע. אז עד מתי יהיה זה? כי זה משה האיש אשר היה לנו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. אז עד מתי יהיה זה לנו למוקש? שלח את האנשים, אתם תדע כי אבדה מצרים, אז ויושב. ולמה עד אם יהיה זה? מה הם ראו אצל משה? הם היו מאמינים במזלות. הגמרא אומרת שמשה רבנו נולד במזל מאדים. מין שנולד במזל מאדים, מטבעו הוא לא טוב. הוא לא טוב, הוא שוחט, אוהב דם. אז הוא יהיה רוצח, חס ושלום. מה תקנתי? שאלת הגמרא מסכת שבת, חס ושלום. מה תקנתי? שאלת הגמרא מסכת שבת. דם נרגע. אז אמרו לו, משה רבנו זה אוהב דם, חס ושלום, חוץ מכבודו. כאילו חלילה וחס, הוא אוהב דם והוא מזל מאדים, לכן שלח את האנשים ועבדו את השם אלוהים. אז הם תלו את הכל במשה, טיפשים. עד שהגיעו למצרים, טבעו בים, אז ראו את היד הגדולה אשר עשה השם במצרים. הבינו, אבל כבר הלכו לעולמם, רחו, חלס, אין מסרים, אין כלום. כן, בא במקומם הערבים. אז זה מה שהיה איתו. אחרי זה, מה כתוב שם? ויאמר משה, מי ומי ההולכים? ויאמר משה, בנערינו ובזקננו נלך. שאלו המפרשים, איפה דרך ארץ? הרי קודם, איך אנחנו אומרים כל בוקר, זקנים עם נערים, בחורים וגם בתולות. קודם מזכיר את הזקנים, אחר כך מזכיר את הנערים. משה רבנו הופך, אומר לו, בנערינו ובזקננו נלך. מה רצה לומר? אלא המפרשים אומרים שאמר לו משה, אנחנו דואגים דבר ראשון לילדים, הילדים הקטנים. אנחנו רוצים לחנך אותם, הדור הצעיר הוא העיקר, אם אנחנו לא נציל אותם, לא שווה. וגם אם אנחנו נצא לבד ונשאיר פה את הילדים, יתקלקלו. למה מצרים הייתה ארץ צמאה? כך כותב רבי אברהם אזולאי, מכאן שמצרים נקראת ערוות הארץ. ממש הערווה, מקום הכי מתונף בגוף האדם, חוץ מכבודכם, זה המקום ההוא. השמה זה מצרים. כן אמר, בנערינו ובזקננו, ילדים, הנפש שלהם רכה,
והם מאוד עדינים. בכל דבר הם יכולים ללמוד קלקול מאחרים. לכן צריך להיזהר שהילד איפה הולך, מה רואה, מה לומד, מה שומע, מחברים שלו, עם מי הוא מתחבר. לכן אמרנו, בנערינו ובזקננו, קודם כל נוציא את הצעירים, אחר כך נוציא את הזקנים. כן, הרב. בחילה, אני שמעתי פעם חידוש שאומרים מי ומי האורחים. שאומרים? שאמר מי ומי האורחים בגימטריה זה 50 כל מי. והוא אמר, הוא עלה לו, נלך, נלך בגימטריה 100. ולא, אמר לו, תלכו חצי, חצי שערו. יפה לך, תרשום את זה, יפה, כן, טוב מאוד. זאת אומרת, מה נהיה אחר כך בנערינו, בזקננו, בבננו, בבנותינו, בצוננו, בבקרנו. אומר הרב חידה, שים לב מה הוא כתב, מה הוא אמר לו בהתחלה. אמר לו קודם את הבני האדם, קודם את הילדים, אחר כך את הבחורים. אחר כך את המבוגרים, אחר כך הצון והבקר והממון. לא קודם כל ממון, אבל אצל רשב זה לא ככה. דבר ראשון ממון, וכותב הרב חידה, שהוא היה הרי נסע, פעמיים נסע לחוץ לארץ. פעם ראשונה כתב את ספרו, הרי ספר, מעגל טוב, חלק א', כתב 299 מדינות שהוא היה. חלק ב' 230. תאר לך. לא, 300, סליחה. 299, השני 300. אז ככה היה הרב חידה. והוא כותב בכל מקום מה היה, יומן שלם, מלא. אז הוא מתאר שם, שפעם אחת היה בספינה, והרב חובל, הים היה סוער מאוד. אמר הרב חובל, מהר לזרוק את כל המזוודות. אמר, היה שם יהודי אחד איטלקי, דבר ראשון זרק את התפילין, ואחרי זה את שאר החפצים. ראה שזה לא עוזר, אז אמר לו, עכשיו הבנתי, אני ראשון ואני אחרון. אומר, אני ראשון, שאדם בא להגיד, יש לו סכנה, או נגיד אומרים לו חשבון בנק שלו בעובר ויש לו חובות, אז צריך לקצץ בהוצאות. דבר ראשון הוא מקצץ בדברי תורה, בצדקה, במה שהוא נותן הוראות קבע, כל מה שהוא נותן לעניים, קהליות וכו' וכו'. אני ראשון, אומר הקדוש ברוך הוא. ואחר כך יש חוג לילדים, מחול, חוג למחול, חוג למניקור, פדיקור, אשתו מוציאה כסף מהבנק בלי חשבון, אחר כך עוצר לאט לאט עד שאחר כך משתפר המצב, אחרי שנה, שנתיים, באה זליכה, נהיה שר האוצר. כן, כל אחד עם הדמיונות שלו, תדעו, כעת זה עיר החלומות כעת. עד ניסן, עד שיתעוררו מהשינה. אז כל אחד חושב, לפי התוכניות שלהם, יש לנו על כל תיק, וזה 30 איש. כן. אז יבוא זה ויבוא זה, וגם בני בגין בא, שיחיה, כן, לעת זקנתו, נזכר, מושב זקנים נהיה שם. אז הוא יבוא. אני זוכר אותו, היינו בישיבה לומדים, מולנו היה שמה, המכון הגיאולוגי, הוא היה ראש המכון, ושנלר, שם עליה שנלר. אז היה בא לקנות עיתון, וזה, היינו מדברים איתו לפעמים. גבר, הוא בלי עין הרע. אז ככה, זכות אבות לבנים תזכור. אז בקיצור הדברים, כל אחד רוצה להיות ראש, ברוך השם. כן, אז מה היה? שמענו? איפה היינו? עם האונייה. אז אחר כך הוא הוריד לו את הכסף. אחר כך הסתפר המצב, נהיה יותר טוב, אז חזר הכסף. דבר ראשון מחזיר,
את ההוצאות של האישה, קונה נעליים, כל מיני נעליים איטלקיות, והוא קונה לעצמו איזו חגורה מקורקודיל, אור קורקודיל, ואני יודע, ואיזה עניבות יפות, ואיזה בגדים. איפה סידורים? אין סידורים. בא לבית הכנסת, מוציא תהילים, קרוע, יושב לקרוא, פלל תפילת מוסף. איזה תפילה זה, מה אתה עושה? וקיצור, בסוף קונה תפילין, קונה תלית, אני האחרון, אומר הקדוש ברוך הוא. בהתחלה, בלהוריד, אני ראשון. בסוף, ולהוסיף, אז אני האחרון. כמו שעשה להפך. אז צריך קודם לשבח את, ולשפר את ענייני הרוחניים, אחר כך עניינים הגשמיים. אז זה אותו סוד. אומר מכאן אדם ילמד כמה צריך לשמור על הילדים שיהיה זה. עכשיו מה היה עם החגב? בואי נאמין, נמצא פה, מי מוכן להתנדב להגיד לי שבע מיני הרבה היה במצרים. מה השמות שלהם? הראשון. לא, חגב הוא לא היה ראשון. סולעם היה הראשון. למה? היה קשה כסלע ומסתתר בין הסלעים. הסולעם. אחרי הסולעם בא, מי בא? החרגול. למה קראו לו חרגול? דומה לתרנגול, מקפץ. היה קופץ. אתה רואה אותו עומד פה, פתאום קפיצה. יש לו רגליים מקופלות, אשר לא רגליים מתחת ומקפץ עליהם. זה החרגול. אז זה שתיים. שלוש, הגב. למה? היה כתוב עליו חטא גב. בגב שלו כתוב עוד חטא. זה היו יודעים שזה סימן טהרה. תימנים היו אוכלים אותו. כן. יש להם מסורת שזה טהור, מין טהור. אוכלים אותו, הגב. זה חטא גב. היה בא מהגב. אחריו היה בא צלצל. מה זה צלצל? היה כל הזמן מצלצל בפעמונים, כל הזמן. לא נתן להם לישון. היה שורק שריקות מקצה אחד לקצה השני. צלצל. כולם כתובים בספר יואל. אתה תפתח ספר יואל פרק א', מה שכתוב שם. אחרי הצלצל מי בא? ילק, היה מלקק הכל, כל מה שיש. אחרי בא חסיל, היה מחסיל, מחסל מה שהילק. זה לא מחסן, מחסל. היה מה שהשאיר הילק, היה בא חסיל. אחרי החסיל, בא גזם. למה? הם אכלו את הכל. מה השאירו לו? רק את העץ עצמו. אז זה היה גוזם את העץ. ולכן אמר יואל, יואל פרק א' תפתח. מה כתוב יואל? מה קרה לכם היום? אני קורא אתכם לסדר. מה אמר יואל? יתר הגזם אכל הרבה, ויתר הרבה אכל הילק, ויתר הילק אכל החסיל. אז חסיל זה מחסיל, אבל אחריו יש עוד גזם. זה אוכל גם את העץ עצמו. ככה לא השאיר להם כלום. חיסל את הכל. הרשש הלילה, מחר בלילה הפטירה שלו. עליו השלום, זכותו תגן עלינו. Amen. קדוש מבטן ומהיריון. הוא היה צדיק גדול, אבל היה נסתר. בחור צעיר היה. והיה מתפרנס, מוכר סדקית. מסתובב בבתים והולך למכור להם כל מיני סיכות, מחתים, חוטים, דברים של הבית, חפצים קטנים כאלה, גלנטריה. אז היה מוכר. והנה, הוא היה יפה תואר. ראתה אותו איזה מחשמה ערבייה אחת, אמרה לו, בוא תעלה אליי, אני רוצה לקנות כמה דברים. והוא עלה. נעלה עליו את הדלת, וטבעה אותו לדבר עבירה. שמה יעשה? אמר ריבונו של עולם, תציל אותי. אמר לה, אני צריך שירותים, וצריך גם, אני מזיע מעבודה. אז שם חם, בתימן, ימן, היית בימן?
עוד, אל תלך לשם. קיצור, שם חם מאוד. חם, ואמר לה, אני רוצה להתרחץ. אמר לו, הנה, תפדל. שם בתיה וזה, הביא לך כל מיני שמנים. והוא מה עשה? נדר לקדוש ברוך הוא, התפלל. אמר, אם תציל אותי, אני מפה הולך ישר לירושלים. אפילו לבית לא אחזור. מיד עלה לגג וקפץ שלוש קומות. זה שלוש קומות של ימן, זה כמו 36 קומות בצפון תל אביב. קפץ משם ולא קרה לו כלום. פגש איזה חבר, אמר לו, לך תודיע על הבית, תביא לי את הטלית ותפילין, ואני בתחנה המרכזית שם נמצא, תביא לי אותם, ככה עשה, תודיע להם שאני הולך לירושלים. והוא הלך. ואין אוכל, אין כלום, לקח איתו טלית ותפילין, נסע. נסע, אורחות גמלים, אני יודע מה, הגיע עד צנעה. צנעה, משם הלך, הזכיר את עצמו לעבוד באיזה סירה, ספינה, להיות מלאך, ונסע לבצרה בבגדד, בעיראק, כי זה רח להשם בבוצרה. הגיע לבצרה, הגיע לבצרה, משם הלך עד בגדד. הגיע לבגדד, ישב שם חודש ימים, חיכה עד שיגיע אורחות גמלים, יקחו אותו לדמשק ומשם ילך לירושלים. וישב שם בבית הכנסת של רב, איך קראו לו שם? רב יצחק גאון, קראו לזה בערבית שייח ישחק. זה עד היום נמצא בעיר בגדד, במרכז העיר. שם כל הזקנים היו יושבים, 30-40 זקנים, לומדים כל יום זוהר על הסדר. והיו אנשים באים, תורמים להם שק חיטים, שק בורגול, שק אורז, שק טירס, כל מיני חומוס, באדונס, קרפס, כל מיני דברים, ועושים להם שם אוכל. היו אנשים מתנדבים לבשל לאנשים, ואלה באים אוכלים. והוא גם כן מסכן ישב אכל מעט, והוא היה התור שלו לקרוא, היה פרשת בלק. והוא קורא, כך כותב רבי יוסף חיים בספרו בן יהוידע, אנוכי קרא כה, וזה וכן על זה הדרך, וכה תדבר. ככה אומר לו הקדוש ברוך הוא לבלעם. אז הוא היה צועק כה, כה. אז הזקנים, עיראקים שם, לא יכולים לסבול, בא אחד מתימן, אומר, מה אתה צועק כה? אמר להם, זה הכה עדי כל רחק, חגת גלבי, שורפת את הלב שלי. כה זה השכינה, נקראת כה. כה תאמר לבית יעקב, כה תברכו את בני ישראל. הוא היה יודע קבלה, זוהר, היה יודע הכל, אפילו שהיה בחור. ולא הבינו, אומר רבי יוסף חיים, וחבל שאבות אבותינו היו בשעה שהוא בא, ולא עשו אותו עטרה על ראשם. אחר כך משם, הזכיר את עצמו לעבוד באיזה שערה של גמלים שהולכת את דמשק. ונסע, הלך איתם. היה מאכיל את הגמלים, מטפל בהם, משרת את האנשים. העיקר שיקחו אותו חינם, ונסע איתם עד דמשק. בדמשק, שם עבד קצת, עשה קצת פרוטות והגיע מדמשק לירושלים. הגיע לירושלים, ישר הגיע לרבי גדליה חיון. גדליה חיון היה לא רק מקובל, היה בית דין באזמיר, היה לפני כן, היה בעיר אזמיר. והיה שם, הוא חתום שם על כמה פסקי דין ידועים, והיה כתב כמה תשובות מפורטות בהלכה. היה גאון גדול, והיה גם בקיא בקבלה. בא לירושלים בדיוק לפניו בשנה, שנתיים, פתח ישיבת בית אל, מפסד את ישיבת בית אל. שם למד מערית על גזי ועוד, אחר כך הרב חידה היה הצעיר שבחבורה. ואז הוא ישב שם ואמר לרבי גדליה חיון, אני באתי מתימן, אין לי מה לעשות, אני תרשה לי לישון פה באיזה חדר בצד, ואני מוכן לשמש חינם אין כסף את כל המקובלים שלומדים. למה? היו קמים בחצות, צריך שהשמש יעיר אותם,
לפני חצות ברבע שעה, היה מאיר אותם בסביבות 11-11 ורבע, לוקח פנס, הולך לכל אחד, הם גרים ליד בית הכנסת, מאיר אותם, והם באים, מכין להם מים מנטילת ידיים, והם באים, מכין להם תה, קפה, שותים, עד הבוקר, ויושבים לומדים עץ חיים על הסדר כתבי הארי. והנה יום אחד, והוא היה יושב, מכין להם מדי פעם, מי שמזמין תה, קפה, מביא להם. והנה יום אחד שמע את רבי גדליה חיון לומד שם באיזו סוגיה בעץ חיים, והייתה לו קושיה חמורה מאוד מדברי הזוהר. והוא ידע את התירוץ, היה יודע הכל, שומע הכל בעל פה, בור סוד שאינו מאבד טיפה. שמע, והיה בצער שרבי גדליה חיון לא יודע את ה... והנה, מה עשה? הלך אחרי שבבוקר גמרו תפילת שחרית, הלכו לישון מעט איזו שעה לאכול פת שחרית, לישון מעט, תחליף כוח. הוא הלך ישב על כיסאו של הרב וכתב בגיליון של הדף, עיין במקום זה וזה ותמצא את התירוץ, דברי רבנו הארי. היה בקיא הכל בעל פה. מי עברה בדיוק? ביתו של רבי גדליה חיון, ראתה שהשמש שלום, קראו לו שלום, יושב על כיסא אביה וכותב שם, טוב, השווה איזה משהו, פתק, כותב איזה פתק, איזה משהו. והנה, באו אחרי שעה ללמוד, פותח את העץ חיים, אומר להם, מצאתם תירוץ? אמרו לו. אמר להם, רגע, פתאום רואה, יש כתב. מאיפה הכתב הזה? מהשמיים, אליהו הנביא כתב? מאיפה זה? מי כתב לי את זה? אף אחד לא יודע. בסוף ביתו באה, אמרה, אבא, אני ראיתי את השמש שהוא יושב וכותב. אז גילה שהוא באמת תמיד חכם, קרא אותו, אמר לו, אני משביע אותך, תגלה לי. לא רצה, התחלה הכחיש. בסוף הודה לו שזה הוא, אבל אמר לו, בבקשה, אל תגלה, אני לא רוצה. בינתיים הוא נשא אישה ספרדיה מיושבי העיר פה, מהארץ, הוא התחתן והביא משפחת גגין, מהבנות שלו באו גגין. בנו היה רבי חזקיה יצחק, היה משהו נורא עם הבן שלו. יום אחד, אחרי זה נפטר רבי גדליה חיון. לפני פטירתו, אמר להם, תמנו את השמש רבי שלום, שהוא יותר ממני גדול בתורה. והם התפלאו, וראו שבאמת כך. אחר כך ישב עם כל החבורה שלו, והיה מלמד אותם תורה, בראשם היה רב תורת חכם, רבנו חיים דלרוזה עליו השלום. היה גאון גדול. קיצור הדברים, ישב והתחיל להנהיג את הקהילה והמשיכו. היה יום אחד, היה ערב שבת. ערב שבת, זה מביא את הסיפור הרב חידה בספרו ברכי יוסף, שם בהלכות שבת. אומר, שם הרב חידה דן, מותר להלל שבת בשביל פיקוח נפש. אבל זה ברפואה טבעית. רפואה לא טבעית, מותר להלל שבת או אסור? מחלוקת. יש רבנו פרץ ויש גם הרמב"ן מתירים, אבל שאר הפוסקים חולקים עליהם. מה היה מעשה? היה ערב שבת, נודע להרשע שיש גזרה קשה בשמיים. אמר לרב תורת חכם, תעשה טובה, יש גזרה, בוא נבטל את הגזרה, נעשה כוונות, נבטל אותה. תורת חכם פחד, לא רצה. אז הרשע שהיה צריך להתעסק לבד עם העניין. בתוך כך באו אליו ואמרו לו שנערה אחת רבה עם אמא שלה, קוטטה, ותוך כדי המריבה, קיללה, צעקה וצרחה, לקחה כוס רעל ושתתה אותו. ואמרו לו, מהר תציל אותה, אתה יכול להציל אותה. אמר, אבל אני עסוק כעת בהצלת עם ישראל, שהם בגזרה. אז בתוך כך עשה את התיקן, את התיקון, וקיבל את השבת, הכנסה שבת. הכנסה שבת בלא ערבית, והוא רץ מהר לבית, ראה את הנערה הזאת, הביא אותה אליו הביתה, וכותב הרב חידה, והיה בה בדקי מיטה, סימנים של כל מיני פריחה בגוף, שטף דם, והולכת למות, רואים, הולכת למות. מיד ביום שבת לקח קלף, כתב שמות הקודש ומחק אותם בתוך המים
ואמר תנו לה לשתות, שתתה, הקיעה ונהייתה בריאה. כותב הרב חידה בברכי יוסף, זה בהלכות ערב שבת, ויהי בבוקר ונעשה עליו כל המדינה שחילל את השבת. אז הוא אמר להם, אני הצלתי נפש מישראל. ב' יש לנו רבנו פרס והרמב"ן ויש עוד כמה פוסקים שסוברים שמותר. אמרו לו לא, אבל לפי מרן ולפי הרמב"ם לא מסכימים עם זה. אז היה רעש, מתווכחים, כל השבת התווכחו החכמים, אלה מתירים, אלה אוסרים, אלה זה, אלה כך. כותב הרב חידה, ובסוף המציאות היה שהדברים הועילו, וככה היה עושה. גם מה היה עושה? כל לילה בחצות הולך לכותל המערבי וצועק שם ובוכה, מיילל כמי שמתו מוטל לפניו. אז הערבים שם היו גרים שם ברחבה של הכותל, עם מחשמם, היו גרים צופים שם. היה מרעיש להם, היו זורקים עליו אבנים, היו עושים, והוא ממשיך. קיצור, יום אחד אמרו, זה לא עסק, זה בא יהודי מתימן, וצועק לנו כל לילה, וצועק באמצע הלילה, נתנו לישון. אלה עמדו עם חרבות ועם פטישים, איזמלים, אתה יודע מה זה, מביאים מה שיש להם, מקושים, מעדרים, אמרו יעבור נהרוג אותו, חסר שלום חוצי כבודו. אלא עמדו בשורה בתוך הסמטה מימין ומשמאל, והוא הגיע, הוא לא יודע מכלום, עבר, והנה עמדו, נהיו כולם נציבי אבן, כל אחד עם היד למעלה ולא זזים, כמו המשמר הזה של ביידן. וזה עמדו ככה, והוא עבר, עשה תיקון חצות כרגיל וחזר. נהיה בוקר, אלא עדיין נציבי מלח. באו למושל של העיר, אמרו לו תראה מה קורה, התושבים שלך בסכנה. אמר מה זה? אמר יש פה חכם יהודי, הלך אליו, מתפלל, עדיין שחרית, הם קוראים בכוונות, שחרית בכוונות, מה יהיה, מה לא יהיה. בקיצור, אמר אני לא עשיתי כלום. אמר לא, אבל תגיד להם שיצאו. אמר אני לא עשיתי, לא אני עמדתי אותם, הם עמדו לבד, אני לא אמרתי להם לבוא. בקיצור, הלך הרשש, אמר להם תורידו את הידיים, הורידו והלכו להם. וכן היה, אז עשה ניסים נפלאות עם עם ישראל. היה עוד סיפור עם יהודי אחד עם אבטיח, מכיר את הסיפור? כן? בוא אני אספר לך. היה יהודי אחד מסכן, כל יום עובד פועל קשה בבניין, גומר את העבודה והולך, אחרי זה בקיץ היה קונה אבטיח גדול עם אש תנור, מביא הביתה, זה היה ארוחת ערב. יושבים, אוכלים, הוא והילדים שלו הקטנים מחכים לאבא, אוכל איתם את הלחם עם האבטיח, זה לבד מה שאוכלים. בחורף אין אבטיחים, אז היה קונה גבינה, קונה גבינה ומחלק ביניהם, אוכלים והולכים לישון. יום אחד, זה היה תמיד שמח, היה יהודי שמח, קנה אבטיח ושם אותו בתת בית שחיו. זה ערבים היו שם ליצנים, היה רואה אותו, זה יהודי הזה, תראה, קונה כל יום אבטיח, זה מה שיש לו לאכול, ותראה איך הוא הולך שמח. והוא הערבי, יש לו בשר ודגים וכל טוב, וכל הזמן עצה ומיילל. מה יהיה? הלך, בא מאחריו, עשה ככה ביד, גלגל לו את האבטיח. היהודי הסתכל אחורה, לא יודע מה לעשות. עכשיו הוא רואה איתו חבורה של ערבים, מה הוא יעשה? יריב איתם? לא יכול. הלחם היה איתו, המשיך ללכת. אבל אמר, איך אני אבוא הביתה בלי האבטיח? עשה סיבוב. עשה סיבוב, ראה את ישיבת בית אל, נכנס אצל הרשש, אמר הרב, תעשה טובה, אין לי האבטיח יחיד שקניתי היום, אין לי להאכיל את הילדים, מה אני אעשה? אמר לו, מה תעשה? תלך משם עוד פעם. אומר, לא, הוא יהרוג אותי. אומר, אל תפחד, תלך, אני אומר לך, תלך. הלך. הלך, בא ערבי, ראה את היהודי עוד פעם עובר משם, לקח את האבטיח, שם אותו בחיקו, ישב ברצפה, אתה יודע שהם יושבים, הביא את הסכין, ותקע את הסכין, בא לתקוע באבטיח, תקע בבטן, נפל ולא קם. זה היהודי מה עשה, סחב את האבטיח מהר לפני שהתלכלך מהדם וצפרדע וכינים ערוב דבר,
לקח אותו, ברח הביתה. וזה, ויותר הערבי הזה לא חזר עוד. עד היום לא קם. ישן ולא קם. זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. יהיה בעזרת השם ישועה. נר לכבוד רבנו שר שלום שרעבי. זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. 260. רבי חיים פלאצ'י כותב, דע, שרבי שמעון בר יוחאי היו לו 10 תלמידים שכתובים בהדרה. רבי אבא, רבי יצחק, רבי נעזר, רבי יוסי, רבי יוסי בר יעקב, רבי יסר, רבי חזקיה ועוד. ואותם 10 היו 10 תלמידים של רבנו הארי. ואותם הנשמות באו אחר כך 10 תלמידים של רבנו הרשש. אז הרשש הוא ניצוץ רבנו הארי, שהוא ניצוץ רבי שמעון בר יוחאי. ואמר עליו רבי מרדכי עבדי, רבו של רב שאול דווק, עלית למרום שבית שבי, שבי ראשי תיבות שמעון בר יוחאי, תהפוך את המילה יצחק בן שלמה, זה הארי. עוד פעם תיקח אותו ישר, שלום בן יצחק, זה רבנו הרשש, תראה איזה נשמה היה. סיני, סיני, לא נקרא הרי שבחבורה ממנו תצא תורה אדוננו בר יוחאי ואמרתם מאתיים ושישים פעם ראשונה 260 כמה? 300 רוחבה בתוך מערה מפני הגזרה שם למד סתרי תורה אדוננו בר יוחאי ואמרתם כן מה עוד נו? 300 פעם ראשונה אני אגיד לכם חידוש אחד בשמו הוא כותב בשיר השירים אומר הפסוק והעלמות הן מספר ורבותינו דרשו אל תקרא העלמות אל העולמות אין מספר לעולמות שיש לו לקדוש ברוך הוא כשהרשש הלא רבנו הארי כותב שכל עולם ועולם שאתה רואה למשל עכשיו למדנו שעה למדנו חומש זה מתפרט אתם שומעים? 17,000 ריבו שעות. מה זה 17? כמה זה 17,000 ריבו? 170 מיליון שעות. אז הוא אומר יש קושיה. פעם אומר אין מספר. והנה הוא אומר יש לך מספר 17,000 ריבו. אז מה התירוץ? נו יש לך תירוץ? הוא אומר כמה עולמות יש אנחנו לא יודעים. אבל כל עולם אחד מהם שתיקח פריט אחד מהם נגיד, אני לוקח כעת את הנר הזה, הנר הזה יש לו 17,000 ריבו, 170 מיליון. אז בוא תראה וחשוב כמה שכר יש לצדיקים בגן העדן. עולמות בלי סוף, אבל כל עולם והעולם הוא כפול 170 מיליון. נו, בלי דרשות, עכשיו כסף מדברים. 300 פעם שנייה. נו, הרב זה מגיע. 400! בראבו, אלק. קשר הישר מאשדוד, רוצה לתת 805, גימטריה הרשש. מה זה? רוצה, גימטריה הרשש. בסדר. נו, כמה אמרנו? 400! הוא אומר, יש פה 500. 500. ושם נברא מעיין לו. וחרוב למחלו מה טוב חלקו וחבלו אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל החי כמה זה יוצר גימטריה הרשש? כמה זה הרשש גימטריה? 800? אם זה היה במיליון, אם היית מסכים להגיד 800? 800 הרשש אמרתי לך. הוא אמר היום.
805. יש מי שמוסיף 805 פעם ראשונה, 805 פעם שנייה. נו הרשע, זכותו תגן עלינו, הלילה יעשה לנו ניסים ונפלאות, וגם מחר בלילה זה העיקר, זה ליל שבת. ורבי חיים פלאצ'י עוד שבוע, תזכרו, י"ז לחודש, זכותם תגן עלינו. נו, אז זהו, אחרון, 805 זכה. מי שברך אבותינו הקדושים בעם צריך ויעקב את כל הקהל הקדוש הזה, ומי שברך אמותינו הקדושות צורה רבחה רחל ולאה ואסתר ואביגיל ואסתר המלכה בת אביחיל, הוא יברך את הגברת שלי בת עליזה וחזרה בתשובה בקרוב, שהקדוש ברוך הוא ימציא לה זיווג הגון בקרוב לזכות רבנו הרשש שהיא זכתה במצווה של הנר שלו. מכה דאמה יברך יתה ויזכה אתה, יאריך ימיה בטוב ושוטה בנעימים, אמן כן יהי רצון. בכבוד, בוא תדליק, בוא אני אדליק את הגפרור, אתה את הנר, בוא, כך מנהג ירושלים העתיקה. הנה הרי אני מדליק נר זה לכבוד רבנו שר שלום שרבי, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, ויגן על האישה הגברת שלי בת עליזה, שהקדוש ברוך הוא ימציא לה זיווג הגון במהרה, במהרה בימינו, בנחת אלו בצער ובקלות, וכל הרווקות יזכו לזיווגים נעים, וגם הרווקים כן יהי רצון, ונאמר אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יחדיו.